שלום, אנחנו נראה כל מיני חיות, איך הם היו נראות אם היה להם עיניים מלפנים במקום בצדדים. יאללה, בואו נתחיל. מה זה? מה זה? איך זה נראה? מה זה? מה זה? מה זה קורה? וואו, וואו, what? what? וואו, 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 מה זה? איך נראית עז? אני מנסה לא לצחוק, אבל אני לא מצליח. אני לא יכולה לצחוק. זה פחות מצחיק. אני לא יכולה לצחוק. אני ראיתי דברים שבחיים לא ראיתי. בעיקר זה מצחיק בטירוף. כלב עם עיניים. ופנדה אדומה, איך שלא קוראים לזה. אז כן, גם דג זה המצחיק ביותר. היה קורא. הפרה. הארנב קצת פחות. התוכי, בעיקר התוכי. זה פשוט שני עיניים מלפנים, זה קוריאה. העז גם. הכריש לא הבנתי איפה העיניים, אבל לא נורא. היונה זה היה גם אחד המצחיקים. טוב, אל תשכחו להירשם לערוץ, לתת לייק, וסיימת הסרטון להיום. יאללה, ביי. סליחה שחבר שלי קצת הפריע בסוף שאמר חכו, אבל יאללה, עבר אצלי חלק. לא היה לי ככה לעשות עוד פעם את הסרטון. טוב, ביי.